נקסט, תכף, כך תשמרו על העיניים של הילדים שלכם מפורנו, אבל קודם אנחנו פותחים את מרפאת נקסט עם מה שנראה כמו מוצר מסרט מדע בדיוני. קבלו את הדבר הזה, פיתוח ישראלי מהפכני שמאפשר לראשונה לטפל בפצעים ובכוויות מכל סוג ללא מגע במטופל ובלי הכאב שכרוך בחבישה. המוצר הזה מייצר שכבה של אור מלאכותי בתוך שניות על גבי הפצע וסוגר אותו. שלום דוקטור חן ברק וחן כץ. שלום לכם, מחברת ננומדיק. נכון. וזה האקדח שלכם. נכון. אקדח זה מילה טובה? אוקיי. כן, מכשיר. מכשיר. לפני שתסבירו לי מה זה עושה, אני רוצה שישמע את ההסבר, גם אומרי מהאימון ממאקו. בוא אומרי, הוא נפצע עכשיו בתאונת אופנוע, והתקלף לו ככה, נכון? חתיכה יפה מהיד. נכון? כן. איזה כילוף. וואו, תראה, תראה עוד רגע. מרשים, אותי לפחות. מה המוצר הזה יכול להועיל לפצעים מהסוג הזה? המוצר הזה מייצר למעשה שכבת אור מלאכותית זמנית שנצמדת לפצע ונשארת על הפצע לכל אורך תהליך ההחלמה שלו. זאת אומרת שהשכבה לא צריך יותר להחליף תחבושות, לא צריך להוריד, לא צריך להחליף, לא צריך לטפל. זה נשאר למעשה שבועיים, שלושה, כמה זמן שלוקח לשכבת האור מלמטה לצמוח. כן. ואז הוא מתקלף. אחרי שנגמר הריפוי. נכון, הוא מתקלף. אומרי, נפצעת? כן. אמר לך הרופא לעשות מה? כל יום להחליף חבישה. שזה לא כיף. לנקות, וכן, זה לא כיף. זה לא כיף. מים ביום. כלומר, אם יש מין מוצר כזה ששם לך שכבה וזהו, סוגר את העניין עד הריפוי? נשמע אחלה. נשמע אחלה. אוקיי. עכשיו, זו טכנולוגיה שהיא מה? היא ניסיונית, היא חדשנית, או שהיא כבר נבדקה וכבר בשימוש? לא, הטכנולוגיה הזאת כבר נבדקה. יש לה כבר אישור מכירה באירופה ובארץ. היא נמצאת בארץ בשלושה מרכזים רפואיים, בשיבה, רמב"ם ותל השומר. כלומר, אומרי כאן לא מקריב את גופו. על מזבח ניסוי שעוד לא... כבר עשינו מעל 100 פציינטים כבר, זה כבר נבדק. אז אכן, את מוכנה, אפשר לטפל בפצוע? אוקיי. אז בעצם מה שאנחנו מכניסים זה תמיסה פולימרית, שהיא ייחודית לנו. כן. אנחנו מכניסים אותה לתוך המכשיר שלנו. היא סטרילית, כי היא מיועדת לטפל בפצעים מהסוג של עומרי. כן. בקביעות, בפצעים כרוניים, הרבה פצעים שהרבה... פצועים שמאושפזים, אנחנו מטפלים בהם. עכשיו את הולכת להטיז עליו, נכון? נכון, זה הולך להטיז. נכון. ואנחנו נראה משהו? אתם תראו את השכבה, את השכבת אור נוצרת על האור של עומרי, על הפצע של עומרי. תן לי את היד השנייה שלך, אנחנו עושים את זה. אה, לא אמרתם שזה כרוך בלחשמל אותו? לא, זה סוג של פסאודו הרקה, כאילו הרקה, אבל זה בעצם מפקס את הטיפול באזור שדורש טיפול. וואו, אוקיי. כלומר, מה שקורה עכשיו, את יכולה בינתיים לטפל, וכן, יוצאת תמיסה מהמזרק. נכון, פה יוצאת תמיסה. אוקיי, בואי נעשה. והיא הולכת לכיוון של עומרי, הפצע. אומרי, אל תלחץ. עכשיו, כל הטיפול הוא במרחק של כ-20 סנטימטר מהפצע. נרגיש משהו? מה שאתה רואים עכשיו בעצם, זה שהמכשיר מייצר בעצם שכבה אחרי שכבה של סיבים זהירים. על הפצע, לאט לאט אנחנו נראה את הפצע הופך ללבן. וואו, בקושי אני רואה את הדבר. אתם יכולים לראות, אתה יכול לראות אור אולי. סיבים בקוטר מאוד מאוד זהיר, שלאט לאט מייצרים לו את האור המלאכותי על הפצע. כמו שאתם רואים, זה נעשה ממרחק של 20 סנטימטר ללא מגע של המכשיר בפצע. ולכן זה גם מקטין כמובן את הזיהומים, זה יותר נוח לפצוע. זה פשוט מדהים. ואתם כבר יכולים לראות את ה... את השכבה של האור המלאכותי. אני רק אגיד שממש מקרוב אני מצליח לראות שנורא משהו מתוך האקדח הזה. עומרי, אתה מרגיש משהו? קצת, קור כזה. קור, כן, אבל לא כואב. למעשה, בזה סיימנו את הטיפול. הוא קיבל שכבה מאוד יפה של אור מלאכותי. אפשר היה לעשות פחות, רק לצורך הנראות עשינו טיפה יותר. זה לא מפריע. ואנחנו רואים שכל הפצע הפך להיות לבנוון. כן. והוא חבוש עכשיו. זהו. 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 עכשיו, זה גם מיד יבש, יש לי פה... כמה זמן לוקח לזה להתייבש? זה יבש כבר. זהו, זה יבש. זה יבש בשנייה שזה יוצא. עכשיו, רגע, אפשר לגעת עכשיו בפצע שלו? כן, בפצע לא כדאי לגעת, אבל עשינו את זה גם באזור שהוא לא פצוע. כן. פה אתה יכול לגעת ולהרגיש... אתה יכול להרגיש שזה יבש, אתה יכול להרגיש שיהיה מים בעצם שכבת אור. זה גם... אפשר לשטוף כלים? האמת שאפשר להתקלח עם הדבר הזה, אחרי 24-48 שעות כבר אפשר להתקלח רגיל. מדהים. ואין צורך לשים מעל זה חבישות נוספות. כי השכבה הזאת היא שכבה שמגינה על הפצע. ואם הוא צריך גם למרוח תרופה או משחה מתחת לזה, כלומר על הפצע? אז אנחנו מעדיפים לא למרוח מתחת, אלא למרוח מעל. וזה מחלחל. נכון, כי השכבה היא נושמת,
היא מעבירה גם חמצן וגם את הפרשות מהפצע, וגם מקבלת, אם צריך, עכשיו, בזמן שאת מדברת, אנחנו רואים שאפשר לטפל בזה בקביעות בשטחים נרחבים בגוף, נכון? בפצעים משמעותיים. הנה, אנחנו ממש רואים את זה עכשיו. קביעות נרחבות, פצעים משמעותיים, גם על שטחים רציניים של אור, נכון? ותגידו, אפשר יהיה לקנות את זה הביתה במקום את הערימות הפלסטרים שכולנו קונים? והחומר חבישה? עדיין לא. אנחנו כרגע מתחילים מאזור בתי החולים, מרפאות, אבל לאט לאט זה יעבור לאזור האמבולנסים, לשימושים צבאיים, ובסופו של דבר גם מתגלגל לטיפולים ביתיים. מדהים. יש תכונה נוספת מאוד חשובה, אפשר לראות, שאחרי שאנחנו בעצם מייצרים או מדפיסים את האור המלאכותי, הוא הופך לשקוף. אחרי כמה שעות הוא הופך לשקוף, אתה יכול לראות שבחלק מהמקומות הוא הופך לשקוף, ואז אפשר בעצם לעקוב אחרי תאריך ההחלמה של... זה גם חלון, חלון הצצה. בדיוק. ואז אפשר לראות באמת האם יש בעיה וצריך לטפל בפצע. איך אתה מרגיש? אני מרגיש יותר סגור עכשיו. יותר סגור. זה היה קצת... בלי התחבושת תרבירי. אנחנו נעקוב אחריך במאקו, נראה מה קורה מקרוב. חן כץ, דוקטור חן ברק מננומדיק, תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. נקסט, עוד רגע.